יכולים לריב מרוב עייפות, ואני אחכה לך בבוקר ברדיו, ואני אוכל להתנשא עליך שככה זה עם תינוקות, ואפילו לשקר לך זה משתפר. זה לא! מחיאות כפיים, יאללה, תרימו כוס סמו. זהו, זה הסוף, כי יש לי... אני בדרך לאיכילוב עם מכת חום. יש אינפוזיות אקטיביות ב... אני רוצה עכשיו לחזור שנתיים וחצי אחורה, להקריא לכולכם פה התכתבות שהייתה לי עם חברת פייסבוק הפלטונית בחמישי בנובמבר 2015, זה אמיתי, נשבע לכם ביקר לי, היא כותבת, היי, מה קורה? חברה של חברה מבקשת לבדוק האם טייכר רווק. היא אחת המדהימות. כתבתי לה, יאללה, תני שמש להסתכל בפייס, הוא גם אחד המדהימים. את זה הוספתי עכשיו. כותבת, שולחת לך לינק. עכשיו, בגלל שזה טייכר, אז היא כותבת לי, שוב, כעבור ארבעה ימים, בתשיעי בנובמבר, הוא ראה את מיכל, ואני עונה רעה, ולדעתי זה עניין אותו. גם את זה הוספתי, זה שקר. היא שואלת, נו, חמישה סימני שאלה, ואני אומר לה, האמת שאין לי מושג, אנחנו בנים, אנחנו לא מדברים כמעט כשאנחנו ביחד. והיא ענתה לי, חבל, מישהו אחר יחטוף אותה, היא מהממת.